לא מכבר הסתיים בנחלי הארץ סקר בין 4 שנים והתוצאות עגומות ומדאיגות. אבל כדי להבין את משמעותו צריך להצטרף למרדף אחר חיה שלא רואים, לעבור על גשרים מתחת לאדמה וגם להכיר קצת את נתן אלתרמן. מבולבלים? איתי ורד יסביר לכם את הסיפור. כשזה ממש מתיישן ומתייבש, זה הופך להיות משהו כמו איפה של סיגריות. הצורה שאני מזהה את זה, גם לפי הצבע, אבל גם שיש פה חלקיקים של עצמות דגים. זה מה שרוני עושה ב4 השנים האחרונות. הולכת לאורך נחלים ומקורות מים ברחבי הארץ ומחפשת סימנים מסוימים מאוד. כל נקודה כזאת שאני מגיעה אליה, אם היא חיובית אני מסמנת אותה על המפק החיובית, מצדיק. אם היא שלילית אני מסמנת שהיא לא היה שם סימון. בסופו של דבר מתקבלת איזושהי מפה די טובה של כל האזורים. ברוב הנקודות שאת מגיעה אליהן, מה התוצאה? רוב הנקודות שליליות. רוני מחפשת עקבות שישאירו לוטרות. יש כאן כמה סימונים. יש? רשמית, העבודה שלה ושל עמית היא מחקר זואולוגי, אבל אפשר גם להגדיר זאת סוג של חיפוש קרובים. הן חיות שדומה לאחי חיה אחרת ולבני אדם, ממציאות משחקים. הן יכולות לקפוץ ולמצוא מגלשות ולרוץ פעם אחר פעם, ועם סקרנות בלתי נלעת. יש לנו סרטון מאוד יפה מתלדן, משמורת תלדן, של אימא ושני גורים שוחים אחריה במעגלים, עולים לאבן, קופצים מהאבן, שוחים, תופסת, מחבואים. למרות שמחת החיים הזאת, הדימוי של הלוטרה הוא של חיה ביישנית. היא פעילה בלילה, צד הדגים, ומתחמקת מכל מפגש עם בני אדם. בעצם, רוני ועמית מקדישים את חייהם למרדף אחרי חיה כמעט וירטואלית. כמעט ולא רואים אותם, אני ראיתי פעם אחת בחיים לוטרה בארץ. 4 שנים? 4 שנים, ותשאל פה את עמית, 10 שנים, והוא גם ראה רק פעם אחת. זה היה על גבול ירדן, עשיתי שם את הסקר, ופתאום היא צצה מתוך הבריכת דגים עם דג בפה, ונכנסה לירדן. ראיתי אותה ממש לשנייה וחצי, וזו הייתה שנייה וחצי מרגשת. אבל כשלא רואים נוטרה, וזה לרוב קורה, אז רואים את זה, מוצאים את זה, וזה מספיק טוב. ואת מתרגשת, סליחה, מאחר הזה? כן, מסתבר שכן. לרגע נדמה היה שמשחק לנו המזל, שאנחנו עומדים לחוות את המפגש הנדיר עם לוטרה בטבע. אבל מתברר שזו טעות נפוצה. זו לא לוטרה, אלא נוטריה. נוטריה היא חיה דרום-אמריקאית והיא מחרסם. לצורך העניין, חולדה אבל גדולה. וזה מחרסם שהובא לארץ בשנות ה-40-50 לטובת גידול לפרווה. וללא ספק מין פולש בארץ. לנסות נזק? כן. לא פוגשים לוטרות בעיקר כי כמעט אין. רק לפני 10 שנים עוד היו לוטרות בעמק בית שאן ובנחלי מישור החוף. עכשיו העלה הסקר של רוני שנותרו רק כמה עשרות באזור עמק החולה. ברגע שהן נמצאות שם והן טורפות על, זאת אומרת שהן אוכלות את כל מיני הדגים, הסרטנים וכו' באזור, זה גם מראה משהו על טיב בית גידול. אז זה חשוב לנו שהן יהיו שם. הן מסמנות לנו די טוב על איכות הסביבה שם באזור. היו שנים בעשור האחרון שאנחנו בשנה אחת הצלחנו לאסוף 10 לוטרות שנדרסו.
גשר כזה, המים מאוד מערבולתיים, זה מפחיד, זה נראה מסוכן. ואולי למה לקחת את הצ'אנס? בואו נעלה למעלה על הכביש, נחצה מצד לצד ונחזור על המים. שמור על הגב שלך, תשאר עם הגב על התקווה. בכך נולד הלוטרה הייווי, מעבר מיוחד לבעלי זנב. רק להם, כפי שלצערי נוכחתי. רגע, ככה בנו את זה? איך בנו את זה? ככה נכנסו פנימה, בנו את כל הדבר הזה, בסיבות, תראו את זה לקיר, ועבדו פה עבודה קשה בשביל לעשות את זה. שהגישרונים לא מספיקים. זיהום הנחלים וצמצום שטח המחיה מחסלים את אוכלוסיית הלוטרות. לכן, פנו לכאן. She's actually shy, yes. And she's from the wild, I mean, this one here. בצעד נדיר, אחרי התלבטויות קשות, הוחלט לתפוס כמה לוטרות מהטבע ולהביא אותן לגן החיות כדי ליצור גרעין רבייה במקום שבו יהיו מוגנות. כבר חלמנו על לוטרות בלילה, וכשדניס עשה את הטלפון של משהו לא בסדר בלוטרות, זה באמת אחד הדברים הכי קשים שהיו לנו פה בגן חיות. זה התנהגות מאוד משונה של לוטרה. הוא לא קופץ, הוא כזה נכנס יצא, נכנס יצא. נכנס יצא, נכנס יצא, מוריד את הראש, זה ביום, שזה גם ללוטרות הישראליות זה חריג. האבחון של... אפשר לקרוא לזה סטרס, של העקה, של המעבר, של לתפוס בעל חיים מהטבע ולהעביר אותו לתנאים, אפילו שאנחנו נותנים בתנאים הטובים ביותר, עדיין הלחץ הזה מאוד גדול, וזה בעצם מובחן כסיבת המוות. אתה תפסת את הלוטרות האלה, לא? הייתי מעורב. ואז אתה מקבל טלפונים, הלוטרות האלה מתו. תחושה נוראית. כמו בכדורסל, כשלא הולך עם המקומיים, עוברים לתוצרת חוץ. העולה החדש הזה הוא זכר צעיר שהובא מרוסיה להציל את המצב. המפגש הראשון שלו עם הצברית היחידה ששרדה, מעודד. רואים את הסקרנות ראשית כל שלו, הוא צעיר וסקרן, ואת התגובה שלה, שהיא לא נבהלת, והיא ממשיכה להיות לקראתו, ובסוף ממש יש אף אל אף, וזה היה הסימן שזה בסדר ואפשר לפתוח לו. שיש תקווה. ואז מתחילה התקווה. אלא שבינתיים החבר החדש מתלהב יותר מדניס המטפל ופחות מהקלה המיועדת, וגם אם יהיו גורים, מדובר באחד או שניים בשנה, לא מה שיציל את הזן בישראל. אז למה צריך בכלל להשקיע כל כך ולהציל חיה שאיש כמעט אינו רואה, גם מי שמחפש? שם השיר משנות ה-50 הוא למה יתושים יש בעולם? והשיר הזה מתמצת כמעט את כל ההבנה האקולוגית. יתושים יש כדי שיוכלו אותם צפרדעים, וצפרדעים יש כדי שיוכלו אותם חסידות, וחסידות יש כדי שיביאו תינוקות לבני אדם. ואלתרמן מסיים כך: לכן אל תתגאה אדם ואל תרבה קושיות. לכל יצור כאן בעולם יש סיבה לחיות. ואל תפגענה ביתוש שעל אפך עומד. יבוא יום ובגללו עוד ילד ייוולד. עכשיו נותר רק להחליף יתוש בלוטרה, וזה כל הסיפור.